כותבת ספר, חולקת ברמזורים, על איך מאירים את הנפש. זו דעה עם בן אדם, נמצאת במקום השלישי במצעד השבועי שלנו כאן בגלגלצ. האם היא תגיע בשבוע הבא למקום הראשון? האם נגלה את זה בהמשך? הייתה כבר מקום ראשון, אבל האם היא תחזור? עוד נגלה. עכשיו 10:39, תודה שאתם איתנו, אנחנו עם אותו דיווח